בוקר טוב תלמידים, היי מה קורה, אני מבקש מכולם להסתכל לשם. כל מורה הייתה מזדהה בקלות עם בעיית המשמעת בכיתה ואיך גורמים לילדים להתרכז בשיעור. אך האתגר הנוסף המשותף למורות אלה שמלמדות שפה ערבית לתלמידים יהודים הוא איך מתמודדים עם העובדה מורה ערבייה יחידה בבית ספר עברי. מצפים ממני להעביר להם את כל התרבות, להבין ממני את מה שהם רוצים לדעת על התרבות הערבית, אם זה מנהגים, אם זה מסורת, אם זה שפה, אם זה חיים. 40 מורות ושלושה מורים ערבים המלמדים שפה ותרבות ערבית בבתי ספר יסודיים במסגרת התוכנית יא סלאם השתתפו בהשתלמות בת יומיים בשיתוף עם משרד החינוך. הסיטואציות היומיומיות שעוברות עליהם יכולות לגרום לצחוק משחרר, אך גם לכאב ולקושי. מה שאתה כאן רוכש מכל החברים ששותפים לעשייה הזו, זה שכל מיני חוויות שזה גם מזכיר לך את עצמך באיפשהו מובן, שהם מדברים על אותם קשיים להיות ערבי בבית ספר יהודי מול תלמידים. שאתה מלמד על עצמך, על התרבות שלך, מדבר בשפת האם שלך לתלמידים יהודים. כשהמורה או המורה מלמדים ביום יום, הם לבד עם הצוות המורים שבבית הספר או בבתי הספר שבהם הם מלמדים, עם התלמידים, עם ההורים של התלמידים, עם החוויות, עם הקשיים. הם לבד עם זה, ויש להם השתלמויות מחוזיות והנחיה או הדרכה פרטנית שאנחנו ומשרד החינוך מספקים להם, אבל עדיין התחושה של אני חלק מקבוצה גדולה מאוד שעושה דבר גדול שהוא תוכנית, זה חסר, ולכן אנחנו ראינו לנכון לעשות השתלמות שהיא לא מחוזית, לא לחלק מהמורים, אלא באמת השתלמות ארצית באמצע השנה. התוכנית יא סלאם פועלת משנת 2005. לפני שנתיים התרחבה לכל מחוז הצפון והפכה לתוכנית חובה. ובשנה זו החלה לפעול גם במחוז הדרום, בנוסף לחיפה, תל אביב וירושלים. כ-100 מורים ערבים, 200 בתי ספר יסודיים ולמעלה מ-22 אלף תלמידים. הילדים התחילו להבין שאנחנו חיים חיים משותפים. התחילו לקבל אותי לא רק כמורה ערבייה בבית ספר, אלא כמורה שהם אוהבים אותה, אוהבים שהם אוהבים, הם מחכים לשיעור הערבית, שזה יגיע, שהם ילמדו, כדי שיוכלו לדבר גם ולהבין אותי בזמן שאני גם מדברת ערבית. ללא ספק האתגר העומד בפני המורות הערביות הוא עצום. להיות מורה וגם שגרירה של שפה ותרבות חדשה אינו דבר קל. אבל השיתוף והתמיכה שהמורות והמורים זכו להם במהלך ההשתלמות חזקה אותם, כי המשימה שלהם גדולה יותר מלהיות רק מורים.